הופעות עליך משאבי שדה. כעת נקרין לכם קטעים נבחרים מן ההופעות הבאות. הכרזת הגרעין של גרעין הלס. בר המצווה של כיתה תות. חג המחזור של כיתה צבר. וההופעה של להקת חזזית. לא יזגו יחו. שערך צוות המשאבון העלה עובדות מדהימות ומבילות על הלהקה המקומית, חזזית. לאחר שהזנו לאופרת הרוק, מסע הגאולה, מעמד הר סיני, אנו גילינו שאם מריצים את שירם, השטן לאחור, נשמעים מסרים סטנים המסיתים כנגד הקיבוץ. בואו ונשמע את זה. מניאק, מישהו סייל דואן יורד שבת. מזעזע. אכן מזעזע. אתה יודע שאם אומרים חזזית מהסוף להתחלה יוצא לך, תזזח. זה אומר בפורטוגזית, שק לי בתחת. תודה רבה לך. ואתה לכתבה הבאה שלנו. מלחמה במשאבי שדה. התושבים כאחוזי אמוק יוצאים להגן על בתיהם וגינותיהם מפני האויב האכזר. בואו ונראה כיצד הם מתמודדים עם המצב. אבי, אדם בעל החזון, מהפכן מיוסר, אידיאליסט וקומוניסט, אשר חרט על דגלו את המאבק באימפריאליזם. פציפיסט מוצהר אשר יצא בקריאה נרגשת, די לטרור החומייניסטי. אבי סחף אחריו קיבוץ שלם במלחמתו חסרת הפשרות בחומיינים. אבי, מה גרם לך לעשות את זה? שמע, הרגשתי שהם רודפים אחריי באופן אישי. אני לא הייתי מוכן לקבל את זה. מדוע הפסקת לרקוד לריקודי עם? מאותה סיבה בדיוק. אותה סיבה. 18, 22, 24, 27! באת אלה, לפי דעתי, את הולכת לזכות בשיא השבוע. כן. זה תפסתי באופן עצמאי. מה זה באופן עצמאי? מה? אחד נתפס לי בראש, אחד נכנס לי פה, אחד נתפס לי על היד. כן, אבל זה לא תשמע, באת. תסתכל. כן, אבל זה לא... בסדר, נו. שלום טוב. שלום גנדי. מה נשמע? בסדר גמור. נו, מה היה לנו השבוע? יש לי. מה יש? כמה יש לנו? כאן. שכוח. כן. כאן. כאן. וכאן. גנדי. מה אתה אומר? זה לא חומיינים. מה זה לא חומיינים? אני לא יודע מה זה. מה זה? אני לא יודע מה זה. מה זה?
זה לא חומיינים, אבל אני לא יודע איך זה הגיע למלכודת. גנדי, זה כבר שבוע... שבוע שני ברציפות שאתה לא מביא... שבוע שני שאתה לא מביא לחומיינים. לא חומיינים, זה לא חומיינים, גנדי. אפס אני רושם לך, אפס. הבא בתור. שלום אבי. שלום שלום. בואנה, השבוע הייתה לי הצלחה לא נורמלית. פי שניים מה שבשבוע שעבר. מה אתה אומר? תראה, ארבע. תסתכל. אחד. נו. ארבע. זה אדוני דבר רושם. ומה עם זה, אתה רואה? מה זה? זה תפיסה ידנית. אני עושה להם אמבוש ותופס אותם אחד אחד ביד. תראה כאן. זה לא חוכמה. מה לא חוכמה? סיכמנו בתחילת הניסוי שאתה לא עושה את זה. הכמות הזאת נגרעת ממה שהיה נכנס למלכודת. יוצא שהמלכודת לא טובה. אבל מארבע כל הצמחים נהנים. המטרה זה המלכודות. פחות חשוב, זה ממש שולי. זה שולי, זה כמות שולית. 13, 12, 22. טוב. שלי מתוקים, אני רוצה מכם מיליונים, מיליונים, אך. ומה עושים ילדים משועממים בקיבוץ? או, כמובן, בונים ריקשה וסוחבים לאנשים את הכביסה. ומה אתה עושה כאשר אתה משועמם? מה אתה חושב? אני תופס את הבלוקים הקרובים והולך לחפש איזה זקן. פייר, זה יהיה בסדר, תירגע. כמדי יום ביומו יוצאים יגאל ושלומי לרכיבה ארוכת טווח באופניהם ואנו שואלים הלו! לא שמעתם על אופנוע? לעומת זאת מישל ועמית פחות מתקדמים והשאלה הנשאלת היא למה לרוץ שאפשר לנסוע על אופניים לעזאזל? בקיבוצנו הבריאותי הוחלט המעשנים עשו את שלהם, המעשנים יכולים ללכת זה באסה, זה קור בחוץ. אללה, איפה הימים הטובים שהיינו גומרים ארוחה בחדר אוכל, היינו מדליקים סיגריה כמו שצריך. איפה? צוות המשאבון שואל, למה לשבור את הראש ולהביא שף שאפשר פשוט לשבות? יש! סוף סוף יש מה לאכול היום. איך אני אוהבת את זה. שלא כמו בכל משאבון, השנה לא נראה לכם בעלי תפקידים שהתחלפו. והסיבה היא? מי עוד לא פניתי? מי עוד לא ניסיתי? מי יהיה לעזרנו? יא אללה, מתה! נפלתי מהשמיים! בואי רגע, מאמי, תראי. יש פה תפקיד של רכזת תרבות. אולי תלכי בדרכה של אמא ותהי רכזת תרבות של משאבי שדה? נראה לך, אני עדיין קטנה בשביל זה. וואלה, נכון. ממן, אחי, נפלת לי מהשמיים. תן לי הצעה בשבילך, משהו תפור עליך ועל בני משפחתך. תראה, אני רוצה שתהיה רכז ועדת תכנון. חסר לנו. תתכנן את הקיבוץ. קטן עליי. קטן עליך? אולי תהיה מזכיר? מה אתה אומר? בוקר אחד התעוררנו למציאות שלא הכרנו. פושע נטעה וקבענו במקום שלא ציפינו לו. צוות המשאבון חושף. מה באמת קרה שם? לאחר שנים רבות שטיפל בנו בידיים מסורות החליט דוקטור סבול להפסיק עם החלטורה הזאת ולעבור לעיסוקו המרכזי ציור ולמי ששכח ומתגעגע תזכורת קצרה לאחד ממשפטיו הידועים של דוקטור ריצ'רד סובול מה קורה? מה קורה? טריבריוס, מושי קורנוס, מושי גרסיוס מושי רם, מור, רברוס, טריקוליברוס, טורנדס, רוזים מורבי רברוס בואו ונכיר את הגרעינים שבקיבוצנו כעת גרעין גל העומד לעזוב אותנו וגרעין ספץ שעומד להימחץ שמן טרד